הווידאו הבא מדבר על שימוש בכמה assemblies באותו solution, וגם נדבר על הנושא של קבצים בינאריים, כתיבה וקריאה לקבצים בינאריים. אז כאמור, יצרתי כאן תחת ה-solution 1, יצרתי assembly שנקרא files, וזה בעצם DLL שהוא מכיל קלאסים. ה-DLL הזה לא יכול לרוץ לבד. אם נעשה לו F5, אנחנו ניתקל בבעיה ש-output type class library cannot be started directly. אני לא יכול להריץ אותו, אני חייב איזושהי אפליקציה שיכולה לרוץ כמו אתר אינטרנט, או כמו console application, או כמו execute של Windows. בואו נסתכל מה יש לי בקלאס. בקלאס יש לי שלושה properties, ID, name ו-valid. כל אחד מטיפוס אחר, ID הוא מטיפוס int, name הוא מטיפוס string ו-valid הוא מטיפוס בוליאני. כתבתי זה מכבר פונקציה שלוקחת את הערכים integer, string ובוליאני וכותבת אותם לתוך קובץ בצורה בינארית ולא בתור צורה טקסטואלית. אז אני יוצר את הפייל סטרים הידוע, בינארי writer, ופשוט כותב את המשתנה הבוליאני, את המשתנה הסטרינגי ואת המשתנה האינטג'רי, close ו-close. כנגד אותה פונקציה אני כתבתי פונקציית read שיוצרת בינארי reader על סמך הפייל סטרים וקוראת על פי הפונקציות המתאימות, בהתחלה בוליאני, אחר כך סטרינג ואחר כך אינטג'ר. סדר הקריאה חייב להיות בדיוק על פי סדר הכתיבה, כיוון שהוא כותב את ה... ערכים בצורה בינארית, בצורה המספרית הטבעית שלהם כפי שיושבת בזיכרון. רצף הבתים שנרשמים לדיסק אינם ידועים, מתי יש הפסק לכל דבר ודבר, ולכן אני צריך לדעת אם כתבתי בוליאני, סטרינג ואחר כך אינטג'ר, אני צריך לקרוא בדיוק באותה דרך. שני הקלוזים, וזאת הפונקציה שלי. עכשיו אני רוצה ליצור איזשהו console application, ליצור קלאס מסוג בין פייל ולכתוב אותו לדיסק את הפייל הזה. אני עומד על הסולושן ועושה add new project, אני אבחר console application, אני אקרא לו writer app. אחרי שכתבתי writer app אנחנו שמים לב שהקלאס library הוא בבולד. שימו לב, הוא בבולד והקונסול אפליקיישן הוא רגיל. מה אומר הבולד? הבולד הזה אומר זוהי אפליקציה שתרוץ כאשר אני אלחץ ב-F5 על הדיבאגר. כיוון שאי אפשר להריץ קלאס לייברי, אני חייב לגרום לכך שבקונסול אפליקיישן הזה כאן יהיה לי מסומן הבולד, ולכן אני אסמן אותו set as startup project, ואז שימו לב, הוא הפך לבולד, וכאשר אני אריץ ב-F5 אני למעשה אריץ אותו. אז זה נכון שאין לי כרגע פה כלום מלבד הפרוגרם. כדי שאני אוכל להשתמש בבין פייל קלאס בתוך הקונסול, אני צריך לעשות לו add reference, אני אסמן אותו files, והוא נכנס לי לתוך תיקיית הרפרנסס. זאת אומרת עכשיו, רק עכשיו, הוא יוכל להיות לי מוכר using files, זה ה-namespace שלו. בואו נסתכל, זה ה-namespace שלו, זה השם של המתחם שלו. עכשיו אני יכול ליצור קלאס מסוג bin file, של new bin file. בואו נזין נתונים, bin.id שווה ל-120 1234, b.name שווה ל-name, וb.valid שווה ל-false. לאחר שהזנתי את הנתונים הללו, אני יכול לקרוא לפונקציה שהיא תכתוב לדיסק, אבל אני צריך לתת לפונקציה את השם קובץ. את שם הקובץ אני יכול לתת לו בשתי צורות, או שאני כותב c.time/a
סלש סלש זה איזשהו שם של פולדר שיש לי, ואני אקרא לו my bin file נקודה bin נקודה פסיק. אני אריץ את התוכנית ואלך לבדוק ב-c נקודותיים a my file my bin file נקודה bin. כאמור, אם גם אני אפתח אותו בטקסט אדיטור, אני לא כל כך אבין מה יש כאן. עכשיו אני רוצה ליצור עוד קונסול אפליקיישן, עוד קונסול אפליקיישן שהוא יקרא את הערכים. אז אני עושה add new project console application, יקרא לו read app, גם נעשה add reference כיוון שאנחנו רוצים להשתמש בו, קלאס הזה זה הריד פרוגרם using files bin file b שווה לניו b נקודה read. תן לו את אותו פס כאמור, אני יכול לכתוב b נקודותיים slash slash a slash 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 בדיוק כמו השם קובץ שיש לי כאן, ואני יכול גם בצורה הזאת. כיוון שסלש זה תו מיוחד ב-C#, החליטו שאם אני רוצה להשתמש בסלש לגופו של עניין, אני צריך לתת לו לפני זה עוד סלש. שני סלשים מבחינת הסטרינג הם סלש אחד, יתרגמו על ידי הקומפיילר לסלש אחד. אם אני רוצה בכל זאת כן לכתוב כתיבה ישירה עם סלש אחד, אני אצטרך לתת לו את הסימן את, זה נקרא. בואו נריץ. מה קרה? הוא הריץ את התוכנית הקודמת, נכון? את הפרוגרם שנמצא ב-Write APP. וזה למה? כי לא העברנו את ה-Read APP, את הקונסול השני, שהוא יהיה הסטארט-אפ. ולכן נעשה עליו right click, set startup project, ואז נוכל להריץ. והנה אנחנו מריצים את הפרויקט, את הפרויקט השני, והוא קורא לריד. ניכנס פנימה, אנחנו יכולים להיכנס לתוך האסמבלי השני, ריד לבוליאני פולס, name name name, ו-1, 2, 3, 4. זה בדיוק הערכים שאותם כתבנו בפונקציה הקודמת. לכן B עכשיו הוא עם הערכים הנכונים. זאת שיטה לכתוב ערכים שהם לא טקסטואליים או לא רק טקסטואליים, אלא קובץ בינארי.